שדה האומנות מגלגל לא מעט כסף. בעת הפקת הארוחה כולם מתוגמלים, מבעל הגלריה, דרך האוצר, ועד לאחרון הנהגים שמובילים את היצירות. כולם, חוץ מהאומן עצמו, שלא זוכה לפרוטה. אומנים עובדים ללא שכר, מציגים בגלריות ומוזיאונים ציבוריים, ולמעשה אין דבר כזה שנקרא שכר אומן. מצופה, גם אם אומן רוצה, מצופה שהוא יעבוד בחינם. למעשה כל השרשרת מתוגמלת או יש תקציב, רק ליוצר אין תקציב. המחאה התחילה כיוזמה אישית של איתמר, עם קופת אמץ אומן אחת, שהציב בחודש מאי ברחבת מוזיאון תל אביב. קופה שזכתה לאהדה רבה ושנהפכה מאוחר יותר לתערוכה שלמה תחת השם אין תרבות בלי לחם. המטרה של התערוכה זה לעורר דיון ציבורי. אני התחלתי עם קופה בודדת, אני פרסמתי הודעה לאומנים, הצטרפו אליי 70 אומנים שיצרו קופה כל, או עבודות מחאה כל אחד בדרכו. כי למעשה זה בעיה שהיא כוללת בתחום התרבות. מרבית האומנים עובדים גם במשרה שלהם כאומן וגם בעבודות נוספות בשביל לממן את היצירה. עכשיו אין שום הצדקה שהמדינה תנצל את האומנים ותבקש להם להציג בחינם.